זהו, תן את הכסף. בוא עוד משחק, אה? לא, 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 אני גמרתי לה היום, חלאס. בואי נה, מה זאת אומרת גמרת? אני לא פרייר, אה? לא, אני צריך ללכת, אני לא יכול, מה אתה רוצה? אני הפסדתי פה 3,000 לירות, אתה צחק עד מתי שאני אגיד לך. לא, אני רוצה שאתה הפסדת, אני עייף, מה אתה רוצה ממני? רגע, מה הצעקות האלה פה באמת? אני הפסדתי כסף, הוא לא רוצה להמשיך לשחק. מה, הוא יכריח אותי לשחק? 5 משחקים שיחקתי איתו, מחר אני אשחק איתך עוד אחד, אני צריך לשחק איתך עד מש... בואי נה, אל תגיד לי... תעזוב אותו, זה חתיכת מיקרוב זה, זה אף אחד לא משחק איתו, מה זה? גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבי. בוא אני אמצא לך מישהו ש... בן אדם ישר טהור, יש פה פרייר לא נורמלי.